קול אחר. אפרת חפץ, שלום, מה שלומך? היי, שלום, מעניינים. מצוין, אפרת, את בעצם מדריכה בפרויקט Pain Date, נכון? נכון, זה פרויקט שנמצא בבעלותי, הוא בעלות שני שותפים, ירון פרוסט ורן גולדין, ואני גם מדריכה את האירועים האלה. אני שמעתי על זה פעם ראשונה אתמול. אז בואי ספרי למי ששומע על זה פעם ראשונה בחייו, כן? אוקיי. מה מצפה לנו בפיין דייט? פרויקט שקיים כבר למעלה משנתיים, הבאנו אותו מהתפוח הגדול מניו יורק. אנשים שמגיעים לאירוע שלנו מקבלים כאן ציור עם קנבס, צבעים, מכחולים, סינרים, ובעצם הדרכה שמחלקת את הציור לשלבים שכל אחד יכול. הרי רוב האנשים שאומרים להם לצייר משהו נכנסים לסוג של חרדה קיומית. כן, גם אני. לא, אני לא יודע לצייר, אני לא יודע, אני יש לי שתי ידיים שמאליות, אבל Pain Date זה לא שיעור ציור, זה אירוע שמציירים בו. אפרת, לא היה לך אף אחד שהוציא משהו מכוער שאמרת אוי ואבוי. תקשיבי, זה לא, אני עכשיו אומר לך משהו שנשמע כמו כסתך, אבל חכי אותו. נו. הציור זה לא העיקר. זה ברור. באמת, העיקר זה החוויה, כי קודם כל אנשים יגלו שהם יכולים ליהנות מלצייר גם בלי להיות פיקאסו, אבל חוץ מזה הם גם חווים הצלחה. כי כשהם מצליחים לשחרר את הלחץ של הציור, ואנחנו שומעים מוזיקה, רוקדים ככה קצת בכיסא, שמזמינים שתייה ואוכל, ועל הדרך גם מציירים, אז כשמצליחים לשחרר את כל השיפוט העצמי הזה, הקשה שכולנו חוטים בו, דברים מופלאים קורים על הקנבס. אני מחלקת את הציור לשלבים ברמות של מרובע, משולש, עיגול, קו, ממש כל אחד יכול, ובסוף הערב יוצאים ציור מהמם, ועם חוויה כיפית, ואנשים חוזרים פעם ועוד פעם ועוד פעם לחוות את זה. זה קורה במקום אחד ספציפי, או שאתם בעצם יוצרים שיתופי פעולה עם ברים? איך זה עובד? יש לנו שיתופי פעולה עם כמה ברים, חלקם בתל אביב, יש לנו גם בפתח תקווה בר שהוא גם קשר לשומרי הקשור. מגניב. ובכפר סבא. וכל פעם אנחנו במקום אחר, אווירה אחרת, אנשים אחרים. מה המטרה בסוף? אתם רוצים להשתלט על המדינה עם הפרויקט? כי תראי, חדרי בריחה זה משהו שפגשנו בשנתיים האחרונות והוא התפשט ברמה כזאת, כי אנשים באמת צמאים לבילויים. אנחנו נכון, אנחנו מתעסקים רוב היום עם הטלפון וזה, אבל תכלס אנחנו רוצים לצאת, אנחנו רוצים להיות בחברת אנשים אחרים. אני מאמינה שדבר כזה יכול כן להתפשט דווקא. נכון, כי היום גם אנשים כבר, כאילו כבר לא מספיק להם לשבת בבר לשתות בירה, הם רוצים משהו נוסף. אז עכשיו התפתחה תופעה של הרצאות נגיד בפאבים. נכון, בדיוק דיברנו על זה. ושלנו הוא קצת יותר פעיל. כן, זה לחלוטין הפעלה. נכון, ואנשים פשוט יוצאים חיוך מאוזן לאוזן, מרחפים קצת מעל הרצפה, גם בגלל החוויה, גם בגלל שהם פתאום חברו סוג של הצלחה במשהו שהם לא האמינו. זה משהו מגניב לבוא אליו לדייט ראשון? כאילו, כשאתה עוד לא בדיוק מכיר, יש אינטראקציה עם הבן אדם השני, זה משהו שיכול לעזור לך להכיר אותו. יש לנו אפילו זוג שהדייט הראשון שלהם היה אצלנו, והם עכשיו מתחתנים. יואו, מזל טוב, איזה מרגש. נכון. אני, זאת הייתה השאלה הבאה שלי. הם פנו אלינו וסיפרו לנו שהדייט הראשון היה אצלנו, והם מתחתנים עכשיו, הם הגיעו לעוד אירוע, וככה ציינו את זה ככה בפני כולם. היה לנו פעם כבר כמה... הוזמנתם לחתונה? לא, לא, זה בסדר. אנחנו לא לוקחים את זה באופן אישי אבל. אבל היו כמה הצעות נישואים אצלנו, שזה גם מאוד נחמד. בתוך הפרויקט, כאילו, בערב של הפיין דייט. כן, יש הרבה זוגות שאוהבים לשבת אחד מול השני, ולא להראות אחד לשני את הסיור עד סוף הערב. אז מה עושה? צייר את הבת? ואז היה לנו פעם אחת שפשוט הוא רשם על הקנבס, האם תנשאי לי, וכשהיא באה לראות את הציור הוא קרא ברך. והיה פעם אחת שהוא הגיע לפני הסדנה, כמה שעות לפני הסדנה, צייר את הבת על קנבס, נתנו לו קנבס חדש והוא צייר, והכבנו את הציור. ואז בסוף עשינו סוואפ כזה, כל הערב היא ראתה את הציור שלו והיא הלכה לשירותים, והחלטנו לו קנבס וקנבס, וכשהיא חזרה אז אני משאירה את הציור. יואו, אתם תהיו טרנד הצעות הנישואים הבא. אנחנו בעד להפיץ אהבה. למי זה לא מתאים?
לאנשים מתחת לגיל 18 לא מתאים, כי אנחנו בכל זאת מקיימים את זה בפאב, אבל מגיל 18 והלאה מתאים לכולם. ואנשים שבאים במוד כאילו סגור, לא בא להם ללמוד משהו חדש, הם יודעים שהם לא יודעים צייר, אבל הם באו כי אמרו להם יאללה בואו וזה, את מצליחה לפתוח אותם? מצליחה להתחבר? מגיעים אלינו מלא כאלה, כי הרבה פעמים אחד מבני הזוג הוא יוזם את היציאה, והשני מגיע במין סוג של אנטי, וכמעט תמיד אני שומעת את זה בכל אירוע, אנשים מגיעים ואומרים תקשיבי, באנו ולא התחשק לנו, ואני בכלל לא הבנתי מה אני עושה פה, והייתי בהלם שהבנתי לאן הגעתי, ואני בהלם ממה שיצא, ואני כל כך נהנה, אני כבר חושב על הפעם הבאה שאני אגיע. איזה מגניב. ממש. יש לי חשק לבוא אליכם. זה סוג של התנאיה הרי, זה התנאיה, אני לא יודע לצייר, אני לא נהנה מזה, כי בגיל צעיר עשינו ציור, מישהו עושה כזה מין פרצוף כזה, ואמר, יפה. ואתה עם האינטואיציה שלך בתור ילד, הבנת שיפה זה לא. זה לא, כן. וזהו, ואז אמרת, טוב, אני מוותר. הקטע המגניב הוא שכשאנחנו מתבגרים, אז נורא קשה לנו ללמוד דברים חדשים, אנחנו מסתכלים על דברים בעיניים של ילד, אז אנחנו באים ביקורתיים, בדיוק כמו שאת אומרת, אנחנו מקבלים את הביקורת הזאת בתור ילדים, אנחנו יודעים שאנחנו לא טובים בזה. ואז כשאתה מצליח לפתוח למישהו את העיניים באמת, ללמד אותו משהו באמת ולראות אותו נהנה, זה משהו שלא קורה הרבה בחיים המבוגרים שלך, נראה לי, בהרגשה שלי. אז זה מה שיוצא דופן בעיניי אצלכם. נכון, ובגלל שהציור הוא מחולק לשלבים שבאמת כל אחד יכול, תסתכלי על הציורים שלנו, הם נראים מורכבים. בדיוק רואים על המסך אצלנו שיעור אצלכם. אני רואה שזה בעיקר מורכב מכאילו צורות של עיגול עם צבע, ולאט לאט בונים את הציור. אנחנו בונים את הציור בשלבים, ואני באמת לאט לאט גם מפרקת את הציור לגורמים ומפרקת את הפחד מפני האנשים. תגידי, הדרכת מישהו שהיה לו דייט נורא, סתם כי הם היו אנשים נוראים, לא כי הציור. היה לי לא מזמן זוג שרב באמצע הסדנה וקמה והלכה. אוי, והוא נשאר? הוא נשאר. וצייר? הוא צייר עוד קצת, באיזשהו שלב הוא הבין שהיא לא חוזרת, אז וזה היה לא נעים איתנו, הפאב אפילו ויתר, אמר לו עזוב לך, לא צריך לשלם. אבירה עלינו. אוי. אבל זה היה חד פעמי, באמת, כנראה שהם רבו כבר לפני, זה לא היה בגלל הפיין דייט. לא, לא, ממש לא. אפרת חפץ, תודה רבה, אני אגיע. אני נשואה, אני לא צריכה דייט, אבל אני אשמח לבוא ליהנות. מגיעים אלינו נשואים, מגיעים אלינו משפחות, כאילו באמת, הורים עם ילדים גדולים כמובן. חברות מגיעות אלינו לערבי גיבוש. ואם אנחנו באמת רוצים משהו קשר, אז לפנות לסניף בפתח תקווה. לסניף בפתח תקווה, נכון. זה לא שירות שידוכים. כן, ברור. גם חבורה של בנות מגיעה לפעמים פעמים בסיבות רווקות, ימי הולדת, מה שפרוסה. אבל ביחידים לא, נכון? כמעט ולא. הבנתי. מדי פעם יש מישהו שבאמת בא להתנסות בציור. תביאו בן או בת זוג, לא משנה, הוא לא צריך להיות אתכם בקשר רומנטי, רק מישהו שיבוא לבלות אתכם. איזה שיהיה לך כיף לשבת איתו ולהעביר ערב נחמד על בירה וצבעים. אפרת, אני ממש מקווה שהמאזינים שלנו נכנסו לקטע ויעזבו את הטלפון וייצאו אליכם, כי זה נשמע אדיר. שיהיה לכם המון בהצלחה. תודה רבה. אני אזכיר לכם רק שזה נקרא Pain Date ויש לכם אתר, נכון? יש לכם גם אפליקציה? יש לנו. לא, יש לנו אתר, paindate.co.il, ואני מבינה שהרדיו שלכם הוא רדיו לסטודנטים, נכון? נכון. אז יש גם הנחה ב-iStudent. איזה כיף, בדיוק דיברנו איתם אתמול, מצוין. אז יש ב-iStudent הנחה, וזו הנחה הכי שווה שלנו. בכלל לא שאלתי אותך על מחירים, כאילו זה משהו נגיש או שצריך להוציא סכום של... לא, לא, אז ב-iStudent זה 110 שקלים לכרטיס. ואם אנחנו לא סטודנטים? כאילו, אני במקרה שלי. אז יש מלא קופונים שרצים בפייסבוק, וזה הרוב משלמים 119-120 שקל לכרטיס. הבנתי, מצוין. זה לשני אנשים בעצם מה שאתה אומרת, או לבן אדם אחד? לא, לבן אדם אחד. בסדר גמור, תודה רבה. בכיף, תודה רבה לך. אני מקווה שאני אפגש בהמשך. ביי ביי. קול אחר.